לי שזה המסלול הטוב ביותר למסע המשמעת. בהחלט, משה. יש במסלול זה מספיק אתגרים שיפכו את המסע למעניין ומותח. נהדר, בואי נסוף אותה. ילדים, ילדים, גישו הנה בבקשה. מעניין מה קורה? הלוואי שהם יחלקו לנו סנדוויצ'ים, זאת אומרת ריחים. אתה טיפוס מגעיל, דוקטור, רק את אורן חושב. ילדים, ילדים, שקט בבקשה. אחר השכם בבוקר תצא קבוצתנו למסע. הוא מסע משמעת. מה זה בדיוק מסע משמעת? מסע משמעת הוא מעין טיול רגלי שבו יש משמעת מזון ומים. משמעת מזון? זאת אומרת שלא נוכל לקחת איתנו אוכל? לפי חוקי מסע המשמעת תוכלו לקחת איתכם רק מי מים, מים וחבילת תימוקים. יש שאלות? או לא, למה? רק תימוקים? איזה דבר? תינתן לכם הרשות ללקט ולאכול שסק, פיטנגו או כל פרי אחר. טוב, שימו לב מה קורה. זו מטרת הטיול לילדים. ללמוד להתקיים מהמזון שבטבע. ברור? אם לא אוכל כמו שצריך, עוד עמוד מרוב רעב. דוקטור, בוא נתערב שתמצא הכי הרבה מזון. לפני שנתפזר פרט אחד נוסף. מי מהילדים שיעבור את המסע בהצלחה הגדולה ביותר יקבל פרט. דליית זהב. יו, יופי, יופי, יופי. אני מעדיף פי מאה לקבל בייגל מאשר איזה מדליית זהב. אוח, המצב מורכב. בשום אופן אינני מוכן למות מרעב. תסתכלו, רואים אלו משמים נהדרים אוכל לקרסם במסע? אוף, אני לא סובלת מסע משמעת, כן. אה, רק רגע. יש לי רעיון איך לא אצטרך לצום במסע הזה. מה, בטח, הרכז והמדריכה אמרה שנוכל לאכול כל מה שנמצא בדרך, לא? דוקטור! אתה לא רציני, החבר'ה מחכים לך, המדורה מוכנה ועוד מעט תתחיל את הקומזי. אני כבר בשמש. מה אתה מחביא, דוקטור? מחביא? נורא מצחיק שמש. יאללה, בואי נלך. רצינית ביותר. גם בלי זה אני מרגיש לא כל כך טוב. עכשיו עזבו אותי במנוחה. אני מקווה שלא העלבנו אותו. אם הוא באמת חולה, אולי שיבטל את המסע מחר ולא יצטרף אלינו. אולי הוא פוחד שהוא לא יחזיק מעמד כי הוא לא רגיל בלי לאכול כל הזמן. ממתקים כך שאיש מהילדים לא ימצא אותם, ורק אני אדע איפה הם.
הסלע הזה יהיה מקום המחבוא הראשון. מחבוא המחץ, לפחות לא ייאלץ לצום כל היום. הרחבה אמרה שמותר לאכול מה שמוצאים, נכון? נכון? זהו, מחר במסע אני אמצא נקניקיות. זה מקום מחבוא אגדי לבננות. לא ראיתי, זה לא... אני מקווה שזה לא הזאב שבלע את כיפה אדומה. וכאן אניח את הרקקים והתופינים. לא כל כך רואים, מצוין. האמינו לי, תופינים ורקקים שווים פי 100. זה יעבוד כמו שעון. איש לא יעלה על דעתו שמישהו יחביא תפוחים בפח זבל. עכשיו אני מוכן למסע משמעת. לא ראיתי צל, אני בטוח שלא ראיתי צל. תיאבון יופי. לא, זה נורא מאוד, חדווה. אולי תצליחי למצוא פירות באחת יצירות המסלול. אל תתפנקי יופי, מה הבעיה למצוא מזון בטבע, אה? טוב, חבר'ה, עשפו את הפקלח ונצא לדרך. קדימה למסע המשמר. רוצים שנאכל כמו ציפורים? קדימה, ילדים, יוצאים לדרך. ממשיכים במסע המשמעת. ילדים... קדימה, קדימה ילדים. בסדר, בסדר. זה לא מספיק אפילו לרפד את דפנות כבתי. שמש, אם לא תגלי לאיש, אתחלק איתך באוכל שאמצא, טוב? נורא יפה מצדך, דוקטור. הקשיבו לה, אנו עוצרים לארוחת עשר. אחזור בקצרה על חוקי המסע. מותר לאכול מהצימוקים שחילקנו ביניכם, או כל מזון שתמצאו בטבע. בהצלחה, ילדים מחיפושיכם. דוקטור רעב רוצה ביס? לא תודה, אני בטוח שאמצא מזון בטבע, לפי חוקי המסע. לא יכולתם למצוא מקום אחר לאכול ארוחת עשר דווקא על הסלע? זה דווקא נורא נוח, רוצה לנסות? נסה ותראה, דוקטור. ילדים סיימו את הארוחה והיכונו להמשך המסע. יאי! יוצאים לדרך, בוא, שלא תאחר. שמש. מה, דוקטור? בוא. חכי, מבטיחה שתשמרי את זה בסוד הסודות? בוא תספר לי בדרך שלא נאחר. שמש, דוקטור, מהרו ילדים, בואו. נו, חבר'ה, מה איתכם? אנחנו כבר באים, משה. בחייך, דוקטור, אתה רוצה לזכות במדליה או לא? חבל שלא לקחת ביס מסכני שלי, אתה בטח רעב. מה פתאום? אני רעב, אני רעב.
דוקטור, לאן אתה הולך? אני חשבתי שזאת אומרת שאולי ימצא מזון בטבע. דוקטור, המסכן מרוב רעב התפלפל לו משהו בראש. ילדים, זו נקודה מצוינת לנוח ולסעוד ארוחת צהריים קלה. תיאבון לכולכם. מה, סנאי? תהיה הגיוני. בסך הכל אני רוצה לקחת את הבננות שלי. מה לא? כאן נכבד יותר נמש. דוקטור, מרוב רעב התחלת לטפס על עצים? אור שמש, עזבי אותי במנוחה ודי. בסך הכל אני נורא מודאגת ממצבך, דוקטור. תודה רבה, שמש. רציתי לוודא שהבננות עוד נמצאות שם. בננות על עץ אגוז? יצאת מדעתך, דוקטור? מה עובר עליך? שום כלום. אם את רוצה, אגלה לעשות כמו. סליחה, לא לספר לאיש? בטח שמבטיחה. החבאתי ממתקים בכל מיני מקומות סודיים לאורך המסלול. אחרי שהחבאת את הבננות, החבאתי רקיקים מתחת לגשר? בדיוק, ואתן לך כמה, כמו שהבטחתי. ילדים, יצרו נא. או לא, איזה ייאוש. הגשר בתיקון יהיה עלינו לשנות מסלול. מצטער, מדריך, הגשר עתיק הוא כדי לשמור, היה עלינו לתקנו. דווקא, יום! איך נמצא את הקופסה שהחבאתי, אה? אם כך, ילדים פשוט תתקדם בשביל הצפון מערבי. סליחה, מדריך, מים רדודים, תוכלו לעבור כאן, בלי בעיות. אלו חדשות טובות, ובכן, הבא נמשיך לצעוד במסלול הישן. התכוננו להרטיב מעט את כפות רגליכם. נחצה את הנחל, המים רדודים. לך לי, ילד. מה אתה עושה שם? רק רציתי, לא מצאת למקרה מין קופסה? קופסה? איזה מין קופסה? לא חשוב, תודה. יודעת מה? זה היום האומלל והנוראי ביותר בחיי. אל תהיה עצוב, דוקטור לי. אנחנו כמעט בסוף המסע. עוד כמעט כזה ועבדנו. איזה יופי, להשפריט קצת מים. יופי, זרוי לדודס, הפלאים עלולים להיות חלקים. דוקטור, אתה בסדר? אם אני בסדר, עם כל מה שאכלתי כל היום זה שני צימוקים מסכנים. לפחות אנחנו קרבים לתופינים. חבר'ה, יצרו נא. מה העניין, משה? שוב מנוחה לארוחה? לא בדיוק, דוקטור. הבט לכיוון ההוא. מה? נראה שהסלעים נסחפו מחמת השטפונות. המצב כל כך מורכב, עוד עמוד מרעב. משה! מה העניין, דוקטור, אה? בואו נזיז את הסלעים, כי מישהו עוד עלול למעוד ולשבור את העצמות. דוקטור, הרעיון שלך הוא ממש נהדר. ילדים, לדוקטור רעיון מצוין. אבל נזיז את הסלעים מהשביל כך שקבוצת הילדים היוצאת הערב לאש לילה. הרקיקים שלי. הסלע כל כך כבד ואני כל כך חלוש ורעב. לו יעקב אבינו היה פה. דוקטור? יופי, אל תפריעי לי בבקשה. מה פתאום את מחזיקה את הסלע ביד? משה וחברי הקבוצה החליטו שזה המקום הכי טוב להזיז אליו את הסלעים. פס! יופי, יופי, חכי שנייה. נו, נו, זוז כבר, שירי. למה אתה מחכה, שירי, אה? יופי, יופי, כל הכבוד, כל הכבוד לדוקטור, כל הכבוד.
נמאס לי. לא רוצה את מסע המשמעת, רוצה לאכול. זהו ילדים, ירזו את החבל חזק כשאתם על הגשר. אני לא אחצה שום גשר, זה מסוכן מדי לחצות גשרים כאלה. חייך דוקטור, זה כיף לנורמלי. שמש, עברו אתם, אני נשאר פה, מסרודש להוריי. תגידו להם ש... דוקטור, אתה עובר את הגשר בקלי קלות. חוץ מזה, מה יהיה עם שאר הממתקים שהחצית? על החיים ועל המוות, מה שיהיה. דוקטור זל, פה נתמל ילד סתם וישר ורעב. חזק ואמץ, דוקטור, הופ ועברנו. שמש, חכי לי, בבקשה, שמש, שמש, אני מתחמנן. דוקטור, אתה בסדר? המניה נפלה. זה כבר לא משחק ילדים, בלי מים מתייבש. אז תיקח כמה שלוקים מהמימייה שלי. הלוואי שהתפוחים יתרבו במשך הלילה. איפה הם? שם בפח. אתה בטוח, דוקטור? בטח שבטוח, איזה... אומרים במציאות שמש, אולי את צודקת. אולי רק חלמתי שהחבאתי את כל הממתקים הנדרים האלו. האם זאת אומרת שאינני יכול להבחין בין חלום למציאות? לא, לא ייתכן. החבאתי את הממתקים על בטוח. זה קרה. זה לא היה חלום. בחיי שמש, אני נשבע. עכשיו אני יודע. ברלי, אתה גנבת את הממתקים. מה עובר אליך, דוקטור? אז מי זה יכול להיות? זאת את, יופי. דוקטור, ככה אתה מכיר אותי? מישהו ניסה לסדר אותי. אז מי זה, אה? אם יתפוס אותו, יהיה איתו ברוגז. אה, שמש! אתה נורא מצחיק, דוקטור. תקלי יופי, אס וכופרית. אני בטוח, אני בטוח! ואותו מישהו יהיה בצרות צרורות! באמת, זאת את, נכון? למה אתה מתכוון, דוקטור? את החבאת לי את הממתקים. הרי אמרת לי שאתה החבאת אותם. בהתחלה אני החבאתי, אבל אחר כך את לקחת והחבאת לי אותם. דוקטור, גש הנה בבקשה, ברצוני לשוחח איתך, בוא. או, לא. דוקטור, בשם הקבוצה אנו מודים לך על הרעיון לסילוק הסלעים מהשביל. תודה על ההתחשבות באחרים. וילדי הקבוצה גם מודים לך על ההפתעות הטעימות שהחבאת עבורם לכל אורך המסלול. מה? הנה הם! ההפתעות מתוקות לחבריי הטובים מדוקטור? ילדים, הבה נודה לדוקטור. קיפק, היי! קיפק, היי! קיפק, היי, היי! כל הכבוד לך, דוקטור. כל הכבוד. משה, האמת היא שהחבאתי את הממתקים אמש בלילה כדי שיהיה לי מה לאכול במשך המסע. אינני מאמינה. בחייך, חזמה. אם כך, אז מי הביא אותם לכאן? אין לי מושג, משה. ילדים, אבל נכריז מי הוא הזוכה במדלת הזהב של מסע המשמעת. והזוכה הוא דוקטור. מה? אבל זה לא מגיע לי. דוקטור. לא זו בלבד שעברת את מסלול המסע בלי לאכול, הרי שבנוסף לכך עברת אותו אמש. פעמיים מובילים מזון. שמש, שמחתי עליך שמש, חשבתי שתדעי לשמור סוד, או תצטערי על כך שמש, את תראי אצלי שאותך, אותך למדריאת, תזכרי אצלי שמש, אני שלוטעת לברוח. שמש ודוקטור עברו את המסלול פעמיים ועדיין לא הספיק להם, אולי נדאג שיעברו פעם שלישית.
נפשי עם היום.